מי שהולך לישון בלילה עם חלום לכבוש את יוטיוב, שלא יתפלא שהוא קם בבוקר עם טאטו ענקי על החזה. זה? רגע. תתרחק קצת שתראה את כל הסוואג. תתקרב אם זה גורם לך לכיף. אז כן, בדרך לתהילה עוצרים ב... האמת לא בטוח איפה הן יעצרו התאומות מלול. קשה להאשים אותן שהן לא יודעות בדיוק מה כתוב להן על החזה. השעה היא רק 10 בבוקר עכשיו, והן כבר באווירה של מאוחר בלילה בבר. מה שאתה פה מאחור, מתתפוזים? כן, מתתפוזים של הגדולים. נקשר מהבקבוק. כן, למה לא? איך קוראים לזה? כמו שיש תזקיות הזה, מחזור, כל הדבר הזה. לצורך הקליפ החדש סוואג גויס סוות רציני של רקדנים וכוריאוגרף מנוסה אל הגג של תחנת הדלק שעל הכביש הראשי. אז נכון, יותר גבול חולון עזור מבברלי הילס, יותר מלול ממינאז', אבל המהות, אל תתבלבלו, ממש אותו דבר. את הקליפ שמצטלם פה כתב והלחין וגם מפיק צ'ינו, צלם פפרצי שבעבר רדף אחרי תאומות מלול. היום הוא צמוד אליהן, עושה כסף מההקלקות של הסרטונים שלהם ביוטיוב, ויש לא מעט. זה התחיל בקליפ שלהן ל"אני מקפיצה", שהגיע משום מקום לכמעט 1,000,000 צפיות. אני מקפיצה? אתה רק מסתכל. האחיות מלול היו המתמודדות הבולטות ביותר בעונה הרביעית של היפה והחנון. אחרי שעברו בכל המדורים, קצת נעלמו. מדי פעם הגיעו להשקות בתחפושת זוגית חדשה, מושכת פוקוס. כבר היה נראה שהן הולכות בדרך כל פליט ריאליטי כשנגמר הזנב הארוך של התהילה, ואז פתאום מהפך. הגלגול החדש שלהם מרענן, אבל כסף זה לא העניין כאן לפחות בשלב הזה. כמה מרוויחים ממיליון צפיות לקליפ? לא כל כך הרבה, זה לא הרווח. אנחנו רוצות להוציא רק יותר ויותר מוזיקה, וזה מה שאנחנו רוצות לעסוק. וכמובן שלהופיע בכל מקום אפשרי. פחות מיני. הבעיה שלא ברור מה אותנטי כאן ומה עוד גימיק שנועד למשוך תשומת לב. קודם כל יש כמובן את עניין התאומות הזהות, ומי זאת מי בעצם. בתכלס אי אפשר להבדיל בינינו, אבל מי שמכיר אותנו טוב, שזה חברים ממש ממש טובים, הם מבדילים בינינו, אבל גם הם מתבלבלים. לאחרונה נוסף גם זה שהן מפזרות ענן של דו-מיניות סביבן. קודם הודיה הודיעה שהיא עם בנות, ואז עד שכבר היה משהו שונה ביניהן, גם מרב אותו דבר. ואם זה לא מספיק מסובך, אז המנהלת שלהן היא עכשיו בת הזוג של הודיה. נגיד, אני רואה שרותם יודעת לזהות ממש טוב ולגשת למי שצריך ולנשק, איך היא לא מתבלבלת? חסר לה והיא תתקרב אליי, את יודעת. זה קרה באיזו מסיבה אחת, אבל בתכלסי... רגע, רגע, מה זאת? מה קרה במסיבה? אופרה, היא באה לנשק אותי, והסתכלתי על המבט, וואט דה פאק? עכשיו נשאר רק לברר האם ומה הכישרון שחבוי שם מתחת לכל התנועות שאומצו היטב ממה שעושים בעולם, מתחת לערמת התלבושות המתחלפות, העדשות הצבעוניות, הצבעים המשתנים לשיער. בקיצור, האם זה עוד מקרה חלול עד מלול של מאמץ יתר בהילוך סרק, או שהאחיות הפכו בעצמן לסיפור סינדרלה מרגש כפול 2, נגד כל הסיכויים. יש איזה שהן גבולות אדומים? היא תמיד אומרת, never say never, בחיים להגיד, זה הגבול שלי, אני לא אעשה, אין דבר כזה. לצורך העניין, יש על השולחן הצעה לסרט למבוגרים. לוקחות אותו? תלוי מה זה, בוא נשמע ונחליט. סוואג. סוואג. מדוק בקימן רחמים, שברנו את הרשת, 1,000,000 צפיות בלי זיופים מכל צבעי הקשת, תחת מהג'יריה.